שלום לכל מי שמצטרף, מצטרף לשידור. אם אני אתבלבל עכשיו בדיבור, תסלחו לי, אני מאוד עייף, היה יום מאוד קשה, יום ראשון זה תמיד קשה. אני לא רוצה לומר שימים אחרים יהיו יותר קלים, אבל זה לפחות יותר מסודר, אתה כבר יודע איפה כל אחד נמצא, וזה יותר קל. אז ככה, אני לא יודע אם אני סיפרתי על זה כשדיברתי בעברית פעם קודמת, לא זוכר, אבל עוד פעם אני אומר שקרה לנו אסון למיכה מאלת, שהוא אחד מהעוזרים ונהג, נפטרה אימא היום, והוא יצטרך פשוט לחזור חזרה לישראל בדחיפות. המשפחה קנו לו כרטיס, וכרגע הוא נמצא בשדה תעופה, מחכה למטוס, ובעצם אנחנו נשארנו, קצת עם בעיה עם הרכבים, אז אנחנו נשארנו עם השני רכבים, אבל תכלס רשמית נהג אחד, אולי. כי לא עשינו נהג ספייר על הרכבים, חסכנו כסף. עכשיו אנחנו בעצם נפלנו בבעיה, כי אנחנו לא יכולים להוסיף נהג לאוטו. לפי הכללים של חברה אפשר להוסיף בלי שום בעיה, אבל בשביל זה צריך להיות נפחים בנקודת האיסוף האוטו, יחד עם הנהג הראשי, שהוא כרגע מחכה למטוס, ואתם מבינים. בקיצור, נסתדר. אז ככה, יום התחיל כרגיל, קמנו ב-5 וחצי, לא יודע בשביל מה כל כך מוקדם, לא משנה. בעצם ב-8, אנחנו ב-7 וחצי היינו כבר ליד המחנה השופטים, איפה שעושים כל ה-captain meetings. אגב, גם עם זה תהיה לנו בעיה מחר, כי מישהו צריך להסיע אותי לשם. ואין לנו מי. בעיה. טוב, בסדר. אז בבוקר הייתה הגרלה של הסקטורים, הכוונה שבעצם מול קיבלנו שלישייה וידענו שמי הולך לאיזה זון, לאיזה סקטור, כמו שהם אומרים, והיום כבר קיבלנו את המספרים ממש. בוא נסתכל ברשימה. אז ככה, בזון A, בזון A, טוב, בסדר, זון A, אנחנו בסקטור 11, פשוט מי שעשה סקרישות בדיוק על המילה ישראל היה משהו, שהוא סימן, אז לא ראיתי. בעצם בזון A אנחנו בסקטור 11, שזה קבוצת בינגו, זה קורבטוב סרגי ואירוטקין ולאד, הזוכים של הקרפיון הגליל האחרון. בזון B אנחנו בסקטור מספר 2, ממש בהתחלה של זון B, ובזון C אנחנו בסקטור 23, שבעצם הסקטור הזה הוא מאוד קרוב לסקטור איפה שהאיגור, שהוא בזמנו היה אחד מהמשתתפים בתחרות, הוא עם הגן החייקין ישבו שם, ממש קרוב, זה באותו אזור, אזור של יער כזה עמוק, אבל עכשיו לפחות הם קיבלו, החבר'ה שלנו קיבלו סקטור נורמל, ששם אפשר גם להקים אוהל, גם לזרוק. בסקטורים B ו-A, עוד פעם אני מזכיר שבפיפס הסקטור זה הזון, שאנחנו קוראים זון, הסקטור שאנחנו קוראים סקטור, זה נקרא רינק.
אז ברינגים שבזון, בסקטור A ו-B, היה צורך במשטח זריקה, כמו שזה נקרא, casting platform, משטח שבעצם הוא באורך 2 מטר בערך, ברוחב משהו כמו מטר, שאפשר אותו לשים על הקרקע, ככה שהוא בולט לתוך המים, מטר בולט פנימה, ואז זה מאפשר לספורטאים פשוט לעשות זריקה נורמלית. כי בחוף של האגם הזה, זה ממש בעיה. אז הכל היה בנוי כבר בזמן, כאילו בזמן, ברק ב-12 וחצי, בעצם לא, ב-10 וחצי, שאפשרו להיכנס לסקטורים, לרינגים. סליחה, עוד פעם, אני אומר שאני מאוד עייף, אז אני מתבלבל. אז תוך שעתיים חדר בנו את הפלטפורמות, בנו את המשטחים, הקימו אוהלים, בקיצור, כמו שאצלנו בגליל, תכלס אין כמעט הבדל, כמו בגביע, כי התחרות היא 72 שעות, כמו גביע שלנו. בקיצור, התחילו לזרוק, התחילו לעשות מרקר, העולק כמו מאמן רץ בין הקבוצות, שזה עוד פעם, זה אסון, כי בלי אופניים חשמליים שהצלחנו לזכור בשבילו, לא יודע מה היינו עושים, כי המרחקים פה בין סקטור לסקטור, זה 4 קילומטר. עולק, בן אדם לא ממש צעיר, יש לו בעיות עם בריאות, וללכת כאלה מרחקים זה סיפור. ובגלל שאנחנו עכשיו נשארנו בלי נהג, אז אנחנו גם בבעיה איך לעבור בין סקטור לסקטור. זהו, אז התחילו להכיל, התחילו לזרוק, בעצם התחילו תפיסות, יש כבר תוצאות, יש בעצם את דף התוצאות שנשלח על ידי מארגנים, והם עשו, כנראה שהם פשוט מחכים אותנו. הם עשו צ'אט בוואטסאפ לכל הקפטיינס, ועכשיו הם שולחים פשוט את זה בצ'אט. לדעתי זה דבר ממש נכון, והיה צריך לעשות את זה כבר מזמן. כי מה שהיה קורה, התוצאות של השקילת ערב, היינו יכולים לראות רק למחרת, תלויים על הבניין איפה שעושים את האסיפות של הקפטן. זה ממש בלגה, ממש לא נוח. ועכשיו זה בצ'אט, מגיע צ'יק צ'אק, ואפשר כמובן להעביר את זה לצ'אטים אחרים, וכולם מיד מקבלים את התוצאות והכל בסדר. התוצאות שהם פרסמו, הם לא כללו דגים שכבר נתפסו על ידי קבוצות שלנו. יש לנו 2 קבוצות כבר עם דגים. אני לא אפרסם את זה לפני שזה יהיה מפורסם רשמית, אבל פשוט אני אומר לכם. אבל לא רק אצלנו היו דגים, יש הרבה קבוצות, קרואטיה, סרביה, והרבה קבוצות שתפסו דגים, אז אנחנו לא במקום הראשון בינתיים, אבל לתפוס דגים בשני סקטורים זה דבר מצוין. והמטרה הבאה כמובן, דגים בכל הסקטורים, כי זה ממש מקפיץ אותך למעלה, אפילו שהדקים לא גדולים. מחר אנחנו נהיה באגם בשעה 8, ב-10 יש אסיפת קפטנס, בעצם אני צריך להיות שם כי אני מבין אנגלית, ועולג לא, הבעיה תהיה מי הקפיץ אותי לשם. טוב, נו, נראה מחר כבר מה יהיה, כי להיות שם זה די חשוב, מדברים על הרבה דברים, שאתה יכול לפספס משהו מאוד חשוב, וזה יגרום בעיה אחר כך. אז עדיף להיות שם, נראה איך אנחנו נעשה את זה, אולי פשוט ב-8 בבוקר שאנחנו נגיע לשם, הם יזרקו אותי ליד הבניין הזה, ואז שעתיים אני שם יישב, ורק להזין על מה יהיה מדובר. וזהו, ובעצם עובדים, כרגיל, לילה, לא ידוע, בעבר לילה היה יבש, מה יהיה עכשיו, אף אחד לא יודע, נראה זה מחר. טוב, אנחנו מקבלים דיווחים מקבוצות ישירות מהאגם, אז אנחנו יודעים מה קורה. תפסו, לא תפסו, בסדר, אתם לא תדעו את זה, עד שלא תפרסמו את התוצאות.
לגבי שידורים מחר, זה כמו עכשיו, אני לא יכול להבטיח שום דבר, אני אנסה, אני מקווה שאני אצליח. בערב, כנראה כמו עכשיו, אני אעשה אותו דבר, בשעה 10 אצלכם אני אעשה שידור בעברית, ובשעה, כאילו, אחרי זה יהיה שידור ברוסית. אוקיי, אז תודה לכל מי שהיה פה, לכל מי שרוצה לקבל לראות תוצאות, הן מפורסמות גם בפייסבוק, מי שרוצה בפרטי, תגידו, אני אשלח. נתראה מחר, מה אני אגיד לכם? צריכים אנחנו קצת לנוח, בעצם המאמן שלנו, בעצם כל המאמנים כרגע יושבים ויש להם שם דיונים ממש קשים על כל מיני דברים, מה לעשות, אולי משהו לשנות, אולי צריך להחליף מישהו בקבוצה. כי ככה זה עובד בחיים, אבל על זה כבר תדעו מחר, ומה סגרנו, מה היה בלילה, כנראה שבשעה 9 פרסמו את התוצאות של לילה, אז פשוט אנחנו נפרסם את זה גם בפייסבוק. ותעקבו אחרי הדף שלי, מה אני אגיד לך. אני אנסה, כמו שאני עשיתי עכשיו, לסמן את השמות שכאילו באות אליי בראש, שהם הראו את ה... שאני מתחיל את השידור, לא מבטיח ב-100%, אני אנסה. בסדר? אז תודה לכולכם, ונתראה מחר. לכם לילה טוב, לספורטאים לילה סולד.